Dama. E foco seu. תירגע, מה יש לך? אתה יודע מה אומרים הרוסים? אין אישה לא יפה, אין מספיק וודקה. ובמקרה שלנו, גם ג'יימסון יעשה את העבודה. קח עוד כוסית על חשבון הבן. אני רוצה את שארית חיי. אתה מסוגל להכניס את זה לראש שלך? ריחיים, השזופות והמוצקות האלה, לא עבוד לך בבוצו. שישאר בבית להתייבש כל הקיץ לפחות. כי אני לא מתכוונת לנושא את עצמי. Kind of like look as good as you.